עכשיו אני רוצה שתכירו את טובי טבק, מורה לאנגלית, בסדר? התלמידות שלה גילו שהיא אכבר זמרת כמעט במקרה. טובי, אפשר עזרה? כן, I'm just writing some words on the board from the טובי! Yes. איך רושמים ריינבו? Rainbow? Yeah. Like rain? Rainbow, together. You know, like from the song. What? Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Wow! טובי טבק, שלום! אהלן, מה שלומך? ברוך השם. אני חייב להתחיל עם השאלה שבטח שאלו אותך 3,000,000,000 פעם 200. מה זה טבק? זה טבק? זה טבק? זה מה הלוז? הסבירו לנו שבגלל שאנחנו משפחת כהנים, שזה אוקיי. ראשי תיבות של טהרת בית קדושה. לקחנו את זה. אוקיי. לקחנו את זה. כי הקונטרול, יש שם כמה אנשים שדיברו איתם על טבק, אז הם... לא חשוב, לא חשוב, פשוט תעזבי את זה. טוב, מה ראינו פה? מתי זה הגיע? איך זה קרה? מה הסיפור? וואו, אז בעצם אני מורה וזמרת, והתלמידות שלי כל השנה אמרו לי, נו, מתי תשירי לנו כבר? ואמרתי להם, לא, צריך ללמוד, יש פה דברים חשובים, בגרויות וזה. ואיזשהו שיעור כמה תלמידות לא הגיעו, הם כזה, נו, טובי, עכשיו זה זמן טוב. אז נכנעתי, שרתי להם, והם פשוט התלהבו ברמות, מה, כאילו, תכנן שאת עושה להם את הקונץ הזה מראש? זאת אומרת, הם לא ידעו שכאילו את זמרת של הלייף? נראה לי, הם לא הבינו. אוי, כאילו, זה ענק. תגידי, אני חשבתי שזה כאיזה מורה, זה אחלה דרך לתפוס את תשומת הלב, אם הן מרעישות, אם יש איזה בלגן בכיתה, פתאום נותנים נאמבר, חגיגה. ביום-יום אני לא ממש מנסה את השיטה הזאת, אבל לפעמים זה דרך. יפה. טוב, ותספרי לי קצת על עצמך. אני נשואה, יש לי 5 ילדים, גרה בלי עין הרע. בלי עין הרע, כן. ואני מורה. איפה את גרה? אני גרה בירוחם. יפה. אז עשית דרך קצרה כזה לפה, קפיצה קטנה למולפן שלנו במודיעין. כן, קפיצה. לא משהו, סיפור של 3-4 שעות והיית פה בקטנה ממש. אוקיי. ומה את עושה עם הכישרון הזה ככה ביום-יום? אני במסע עם המוזיקה כבר כמעט 6 שנים. אחרי שחמותי נפטרה מסרטן, זה ככה ניער אותי לעשות איזשהו שינוי ולהגשים חלומות נוספים. איזה יופי. תגידי, אפשר להתקיל אותך על ביצוע כאן באולפן? יאללה, אפשר. ובמקרה, בגלל שזה ממש ממש התקלה ולא שקר טלוויזיוני גס, כמובן שיש לנו גם לבן לידך. ברור. במקרה הכינותי בראש. במקרה, ממש כהתקלה טלוויזיונית לגמרי. בואו נשמע אותך. יאללה. בלילות אני לא ישן כבר שבועות, רק מתהפך מצד לצד ומפחד שיום אחד אני אקום ואת כבר לא תהי. אני אצעק בכל העיר, אשאל אם מישהו ראה לאן הלכה האהבה. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל. אני אתן לך את הכל, אני נשבע לך עם יד על הלב, אף פעם זה על באמת, מן הקצה אל הקצה. אני חדש, אני רוצה ממש. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל. אני אתן לך את הכל וגם אשיר לך אם תרצי. אני אתן לך מנגינה שתרפא לך
כפיים באולפן, זה רק אני פה, סליחה, בגלל זה יש פחות הד. אבל וואו, תקשיבי, זה היה, וואו, מהפנט ממש. מדהים, מדהים. טוב, אני קורא לכל מי שצופה בנו, יש כמה זמרים. חבר'ה, נכון, מה את רוצה לעשות עם זה שתהיי גדולה בגדול? אני כותבת שירים. אוקיי, יש לך גם חומר מקורי משלך? יש לי חומר מקורי, בקרוב יצאו כמה סינגלים, ואלבום בדרך. כדאי לעקוב. איזה יופי, הישר מירוחם. טוב, זה סיפור, תראי, היום זה סיפור של קיסריה, לא, קיסריה יותר רחוק, נכון? וואי, קצת יותר רחוק. אני מוכנה לעשות את הנסיעה. יפה ממש. טוב, טובי, עוד איזה צליל קטן, נשאר לי איזה חצי דקה, יש לך איזה משהו בשבילי? אחרון, כיף? ספונטני באמת? לא הכינה? אפשר להמשיך. יאללה, תני עוד איזה 20 שניות. עוד איזה 20 שניות. אני אתן לך... חבל שאני אשיר, הצופים יברחו. אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל. אני אתן לך את הכל וגם אשיר לך אם תרצי. אני אתן לך מנגינה שתרפא לך כל מחור. אני אכין וגם תענוג גדול. תודה רבה. תודה. רגע, לא אמרנו את הגיטריסטית המוכשרת, את שמה. תהילה. אחלה תהילה שבעולם. כל הכבוד, תהילה. כל הכבוד. תודה רבה שבאתם אלינו.